חדשות ספורט, יום רביעי 12 ביולי, היום בשעה 8 בערב, שידור ספורט 1, הפועל באר שבע תתחיל את המסע האירופי שלה. נאחל לה המון בהצלחה מול אונבד בודפשט באצטדיון טוטו טרנר בשעה 8 בערב. גומלין לאחר שבוע בהונגריה, היום הפועל באר שבע תשחק במוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שני. מחר במוקדמות הליגה האירופית, סיבוב שני, מכבי תל אביב בני יהודה וביתר ירושלים ישחקו שם. נאחל להם המון בהצלחה. כדורסל, ברטימור צפוי להמשיך לשחק בקבוצת הפועל ירושלים בעונה הבאה. כזכור, הפועל ירושלים זכתה בשתי אליפויות בכדורסל בליגה הישראלית בכל הזמנים. כדורסל שיטת הפיינל פור צפויה להמשיך בכל זאת בעונה הבאה. כאמור, שיטת הפיינל פורץ וכדורסל צפויה להמשיך גם בעונה הבאה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.